היום נדבר דברים אקטואליים וחשובים לאור המצב שישראל נתונה בו, מלחמות, אבדות כבדות. כל הספר שכתבנו מזמן על שורש המאבק בין ישראל וישמעאל, כן, ספר שהטבלאות שבו נעשו עם דוקטור רוטנברג, מדען מרוסיה, כמו פרופסור ריפ, חזר לארץ, כמר, גם כמו פרופסור ריפס, באו לארץ, וכמובן, פרופסור ריפס הראה לו את התופעה של הקודים בתורה, הוא בדק ומצא שזה מת למיטה, מה שהיום כבר, ברוך השם, הוא קרא לזה המדע, ו... בכל זאת, מה שבאמת הוא ראה בפירוש את האמת של הדבר, כתב ספר, אוליס רוס באנגלית, והספר שלנו בעצם, הטבלאות כולם רצופות בטבלאות שלו, וכל טבלה וטבלה, כמובן, הוא... מלטח מדעית, הוא תובע וקובע על מעשה שפגישות הכי טובות הן שמלמדות על היסוד החשוב, הלימוד שבטבלה. אם כן, ניקח כמה טבלאות פה חשובות ואקטואליות ושפחות אור וחושך על המצב שלנו. אם כן, מה שאתם רואים פה, כן, זה טבלה מעניינת, אבו מאזן, מופיע פעם אחת בתורה, שהאות מם שבו היא המלאק, זכור את אשר עשה לך המלאק, לא יאומן. בניתוח הטבלה, אומר דוקטור רוטנברג, כותב, הפגישה הכי טובה בתורה של המלאק, עם אבו מאזן, כן, המחד בתורה אבו מאזן, המלא כאובן שמשמעות מאוד חשובה, ומעניין הדילוק שזה 215, שלמעשה זה 216, גמלת העירה, כן, המצב הזה, צריך להביא לנו עירה, עירת שמיים. אז מה זה מלמד? שהתורה מלמד אותנו שאבו מאזן למעשה השורש שלו זה המלאק. מעניין שהפסוק למטה בירוק, אתם רואים את זה, להביד אתכם ולהשמיד אתכם, זה מה שהם רואים, מה שהם עושים. כן רבותיי, נחשוב מה היה אם באמת ממשלת ישראל הייתה מתייחסת לקודים בתורה. נו, כנראה שהם נמנעים לעשות הסכם אוסלו או הסכמים אחרים שגבו אלפי נשמות מישראל. פשוט. למה? מה שכתוב פה, אתם רוצים לעשות הסכם עם אבו מאזן, גם ערפאת נופיע פה במקום אחר עם המלאק ביחד. הלא המלאק רוצה להשמיד אתכם, עם שרוצה ללוג דמו של ישראל ככלב. המלאק, כל המהות שלו זה רעל, זה הרס, להרוס ולעבד, אבל זה השיטה שלהם, הם טוענים. ישראל, שטן, הם מאפרים להם להביא את המשיח המעדי, צריך להשמיד אותם להרוג, כמו שהחמאס הזה עשה, המלאקים. נו. מה חשב אדון פרס? מזרח תיכון חדש, נקים שתי מדינות, אחווה ושלום. רואים מה שקרה. אם כן, טבלה מדהימה. כפי שאמרנו, כולה בספר אחד, דרך אגב, בצד מופיע... A, כן, שזה דברים,
וכמה פרקים, כף בית עד כף חט. נו. כיוון שגם סטטיסטית, הטבלה הזאת מאוד משמעותית. אם כן, רבותיי, כמה דם נשפך. פשוט לא רואים את האמת בתורה, תורה יסוד הבריאה. קודם בתורה כבר לפני 800 שנה השתמש ברבינו בכי לגבי סוד המולד, בערד, ספר בראשית, אפשר לראות את זה. מתי הייתה הדקה של המולד הראשון, כן? 42 אותיות, מהבית, דילוג בערד, יום שני, השעה חמישית, 204 חלקים, תוגה מדעית, אפשר לראות באתר שעשינו עם פרופסור רלי, נתח את זה, הבדל של חלקיק שנייה, בין מה שנעשה מצא, אחרי שהצליח לטייל מסביב ללך והמסיעות, תורה, הוכחת רם משמיים, ומה נעשה? לא מתייחסים לתורה, חושבים שיפתרו בעיות בלי התורה. ראינו מה הביאו ההסכמים האלה, אסון אוסלו, שגם פרופסור ריפס מצא לפני זה, שזה שואה, אסון, מה זה שואה? שואה זה דבר שמשתאות, שאיך קורה כזה דבר, מה שקרה עכשיו זה גם שואה. ועוצף עזה, זה מה שאמר הנשיא, יותר מאלף יהודים ביום אחד, ונשתאים, איך ייתכן שהצליחו להיכנס וזהו. אבל זה מה שאתה אומרת, למה המלאק בא? אתה מספרת לנו. עם ישראל יצאו ממצרים, ממש יצאו תשושים עייפים, והמלאק הזה לא אכפת לו, לא רוצה שעם ישראל יתקיים, להרוג את כולם. תזנוקות איזו. המלאק בא, למה? חילול שבת? הגמרא אומרת לנו, צורה מספרת שהיה חילול שבת בישראל, ויבוא המלאק וילחם ישראל. כן, החיבור הזה מלמד שזה המלאק, זה כוח סתני יצרה, זה השטן. הוא מקור הסוף של ישראל, וכשחוטאים, בייחוד חילול שבת, כתוב בספרים, חילול שבת, אותו גימטריה של מלחמת עמלק, שיש חילול שבת, שיש מלחמה עם עמלק, לא יאומן. והגמרא ממשיכה ואומרת גם, שעם ישראל מסתפק, יש השם עם עין, שואלים שאלות, האם השם איתנו עם עין, ויבוא עמלק. חוסר אמונה, ספק באמונה, ספק גימטרי עמלק, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל. ומספר את הסורה עוד מקום כתוב, ויבוא עמלק ברפידים. נו, מה זה המקום רפידים חשוב לנו? אמנם רפידים זה מקום שהחזירו למצרים בסיני, המקום הראשון, אבל... נפקא מינה אם שמלאק בא להילחם עם ישראל, אבל בכל מקום. רש"י בעצם, חז"ל, מביא רפידים, רפוי ידיים, עם ישראל היו רפוי ידיים. הצלנים לא הקימו את התורה השבת, ויבוא המלאק. הכלי הקם מופיע, מוסיף, אומר, רפידים גימטריה פרידים, שעם ישראל נפרדים, מחלוקות. מחלוקת, כתוב זה חלק מוות, השורש הרע החזק ביותר שגורם צרות לישראל. אבל כשמתבוננים בתורה, פשוט לא יאומן. פעם אחת בתורה, אבו מאזן, זוכר שעושה לך עמלק, עמלק, ובדיוק הפסוק שאומר, להעביד אתכם, להשמיד אתכם, וניסחתם מן האדמה, ניסחתם מן האדמה, זה הקירה, זה גוש קטיף. כן? גם בטבלה שעשינו פרופסור אלק יצא הנתקות עם הפסוק הזה, ניסחתם על אדמה. זה יקור מאדמה, מהגוש הזה גוש קטיף, כן? אדון שרון חשב, הוא,
הפלסטינאים כל כך שמחים לקבלו שטח, כל כך יפים, בתים כל כך יפים. נו, מה עשה? עשו את הכל, בתי כנסת הכל, ובנו שם בסיסים של טילים לראות על ישראל. נו, גם עשינו טבלות על הנושא הזה עם פרופסור אליק, אפשר לראות שם, אם תשימו הינתקות בקודם בתורה, עשה הינתקות, בתוך זה שואה, בתוך זה אסון מינימלי. האסון הכי גדול, זה הכל, שלא הולכים בדרך התורה. חילולי שבת, ענייני עריות, זה המקור הצרות של עם ישראל. נו, אני יודע, אם לא היינו מתקנים את כל זה, אם היו מה צריך, מקיימים את דיני התורה, כולם, כן, כולם, מועד. מי יודע, כמובן, די אם אנחנו חוסכים עכשיו, ממש כואב הלב. וכואב יותר הלב, כן. איך אומר הרמת קהל, מלחמה ארוכה תהיה לנו. מי יודע כמה עוד יוצאינו לכל עולם. אם כן, זה ספר, באמת, שהבילו את כל המקורות, את כל החז"לים, מדרשים, זוהר. והסבר על כל טבלה, כל טבלה וטבלה, טבלה מעניינת. החמאס יבחרו, שמצאנו לפני שהם נבחרו, החמאס יבחרו, מצאתי לפני זה, ומופיעה, גם ידברות הביאה, אחד המיליונים. יצא החמאס יבחרו בטבת, לא יומן, פגישה הכי טובה, אומר דוקטור רוטנברג, בטבת, יבחרו בטבת, רש"א ויבחרו רשות פלסטינאית. מה בטבלות האלה מופיע? הנה, ניתוח של הטבלה. המל"ג מופיע בטבלה בדילוג של שלוש אותיות, בסמוך לדילוג מינימלי בכל התורה של האותיות המילה מחבלים. כן, זו טבלה מעניינת ביותר, מאוד משמעותית, אל-קאידה, כן, אל-קאידה, פשוט לא יאומן, אל-קאידה מופיע פה עם הטרור, עם המחבלים, כל שש אותיות. ודוקטור רוטנברג אומר, הפגישה הקרובה ביותר בתורה של אל-קאידה והמחבלים, הפגישה השנייה הקרובה ביותר בתורה של אל-קאידה והטרור, זה בעצם מצא איזה דוקטור פיטצקי, כן, פיטצקי, כלומר, פיטצקי הוא מצא איזה, ומה שמלמד, מה זה אל-קאידה הזאת, וכאן הניתוח של הטבלה, המלאק מופיע בטבלה בדילוג של שלוש אותיות, בסמוך לדילוג מינימלי בכל התורה כולה של אותיות למילה המחבלים. כלומר, זה עצמו כבר נותן חשיבות גדולה ביותר לטבלה, היות והיסודות המדעיים לטבלה טובה זה מינימלי וגישה הכי טובה, זה בדיוק מה שיש פה. כשבמרכזן אותיות למילה נחש, מה שיש ללמד על מכוחם של המחבלים, שראשם מול נסראללה. כפי שמופיע בטבלה הזו. בטבלה הזו מופיע גם דילוג מינימלי של האותיות שונא, מופיע בין אותיות ישראל ושם השם, למד על להיות עמלק שונאו של השם בישראל. מעניין לציין שדילוג זה של אותיות המחבלים מופיע גם בטבלה של אל-קאידה. קשר פרס שאיראן בימינו למלק, מתגלה מערך המספרי של איראן, 262, שזה הגימטריה, שזה המלאקי. דרך אגב, 262, הגימטריה שזה איראן, זה פעמיים אסם. אסם, סמך מם א' למד, השור של השמאל, כופר בשבת ובתורה, 131, כמו אייכמר, כן. ופעמיים, 131, 262, הגימטריה של איראן, היא השורש של כל הכוחות הרעים נגד ישראל. כל זאת מה שמעניין, באמת, כל כך חשוב לצערנו, מתעלמים מהתורה שהיא הבלופרינט של הבריאה.
הכל הכל מופיע, כל כך הרבה לימודים חשובים. יהיה עוד טבלה מדהימה, כן, ישמעאל הנייה, ישמעאל הנייה. הכל מדעי פה מופיע בטבלה הזאת. עוד פעם, ניתוח של דוקטור רוטנברג, הפגישה הקרובה ביותר בתורה של ישמעאל וחמאס, פלא. הפגישה השנייה חובר שישמעאל רצח, חמאס ראש, ישמעאל הנייה. פלאי פלאים, ממש לימודים כל כך חשובים, ומה שנלמדים, דברים שנלמדים מהטבלה הזאת. אז הנה, בטבלה הזאת מופיעים מפגשים טובים ביותר של דילוגי אותיות, של המילים עמלק, מחבל, נסראללה, עמלקי. גילי פלאים, על יד כל זה מופיע דילוג של ארבע אותיות, המילה הצורר. מי זה הצורר? הצורר הנאצי, היטלר, לא יאומן. דילוג מינימלי בספר בראשית, במקביל לדילוג אותיות נסראללה מופיע דילוג המילה הארור, כינוי לאמן הסורר, מזרע המלך. כמו כן, בצמוד ושווה לדילוג לנסראללה, מופיעות בטבלה בדילוג שוות ימלח וחמאס, כיוון מרמז על הקשר של ראש החמאס ישמעאל, שמופיע בדילוג מינימלי בתורה, וסמוך למילה רוצח הוא. בטבלה יש מה ללמד לחזריותו של ראש החמאס ישמעאל, שהקשור לרצח של ישראלים רבים. כן רבותיי, רק כמה עמודים מהספר ישראל ישמעאל. זה השור של המאבק. כל עוד שלא נעשה תשובה שלמה, שמירת השבת, עריות בעיקר, המחבלים, טרוריסטים, החמאסים, הצוררים, המלאקים נאצים, ימשוכו להכות בנו. אם כן, ספר חשוב. המאבק בין ישמעאל לישראל נמשך מאז תקופת המקרא, עוד מימי יצחק וישמעאל. כשישמעאל רובע הקשת, יורה חיצים כנגד יצחק, בכוונה להרוג אותו, ובחזקה שהחי עליון ניסה ממנו. נו, היום יורים טילים, אז קשת, חיצים, היום טילים. כן. כל זאת, המאבק בין ישמעאל לישראל שורשם לנעוצים בעולמות עליונים, כפי שמתגלה בזוהר הקדוש, במקומות שונים. במרכז המאבק עומדת ירושלים, שהיא לב העולם, לפי הזוהר. בספר ישראל ישמעאל בדילוגי אותיות בתורה מתגלה המאבק בימינו אלו, לפי תורת הדילוגים. אם כן רבותיי, כל כך הרבה ללמוד. הנה עכשיו שמענו שהאיראנים מגדילים את האורניום, את הכמות ואוטוטו. הנה, טבלה באיראן אטום. מבחין באיראן אטום. כן, מינימלי בתורה. טבלה מפחידה. כן, זה מה שקורה שמצלבים מהתורה. הטבלה הזאת היא, כלומר, הספר הזה, כתבנו אותו לפני הרבה זמן, מה כתוב פה? ירושלים, תב שסמך וו. נו, אז כתבנו. אם אתם זוכרים, אז גם, נו, מה זה אותו דבר, אז היה קטיושות, כן? קטיושות, רקטות, דשרות, קסאמים. הנה טבלה, הקסאם, דשדרות, כן. והניתוח של
דוקטור רוטנברג, הפגישה הקרובה ביותר בתורה של הקסם שדרות. אז באמת, עיקר הקסמים היו בשדרות, פגישה הכי טובה של הקסם והטרור. להיות בהשעה מאז, תפשין סמר ובב הייתה שנה של הרבה רקטות לשדרות, אז הקסם בתפשין סמר ובב גם פגישה הכי טובה. כן, יש לנו פה הכל, הכל נמצא פה, כל ההיסטוריה שלנו, היסטוריה שעצופה בדם. טבלה, אין לא רואים כל כך, אבל טבלה מהפחידה שעשינו אז עם פרופסור הרליק. מה שמופיע פה, הנתקות, שואה, מלחמה. זה התוצאה של הנתקות. ואמרנו, שואה זה לא רק גרמניה, שואה זה בתנ"ך מופיע. שממה, שואה. שעה זה, כפי שזה מוסבר, שואה זה מלשון השתאות, שאדם רואה דברים. שמשתה, איך זה קורה? זה שואה. כן, איך זה קורה? נותנים לפלסטינים מקום כל כך יפה, התפתחות כל כך יפה, מכנסות הרבה כסף, ציירות וזה, איפה? הורסים הכל וטילי... רק להרוס את ישראל, להרוג את ישראל, זה המצאה שלהם. ממילא מופיע פה הנתקות, שואה מלחמה, ופרופסור דוקטור רוטנברג מנתח מה קוראים בתורה הזאת. הפגישה הקרובה ביותר בתורה, הנתקות שואה, הפגישה השנייה הקרובה ביותר, האסון מלחמה עם הנתקות. נו, רבותיי, כדאי להשיג את הספר הזה. ואולי באמת זה קצת ישנה, לשמור את השבת, לשמור קדושת הראיות, את התורה, ואז נזכה לגאולה שלמה, שהקדוש ברוך הוא יתגלה לנו, יהרוג ויחסל את עמלק, כשהוא מבטיח אמחת את זכר עמלק, אמחת עמלק כשהוא, אבל לפני זה כתוב תמחה, אתה צריך למחות את עמלק, תמחה את עמלק, מהלב, היצרה, תרבות, חילי שבת, הכל. לא חלינו, את השמאל הזה, הסם חזק מאוד, לצערנו. במים סם זה איראן, כן. הסם זה 131 פעמיים. אם כן, היינו מנסים לקרוא את הזוהר. לראות, מה שחז"ל אומרים, הכל זה מדרשים, הכל זוהר, הכל מופיע פה, כן. יש פה ממצא של פרופסור ריפס, לגבי הבחירות שהעלו את חמאס, מקור הצרות, או החמאס הזה שעלה, הוא, כל הצרות. אז פרופסור ריפס מצא טבלה מדהימה. חמאס עלה יפה, מחליפות, טבעת. בכל זאת, הניתוח של דוקטור רוטנברג, הממצא של פרופסור ריפס, פגישה קרובה ביותר, חמאס עלה בטבעת, וזה הייתה, הבחירות היו אז לרש"פ, רשות פלסטינאית, וטבעת זה החודש של הפלישתים, לפנינו בכי, אנחנו עכשיו בטבעת. מה שמופיע פה עוד פעם, פגישה קרובה, חמאס עלה בתפשין סמר ובב, כלומר זו הייתה השנה שהוא עלה. פגישות מעניינות של חמאס, של הקליפות הקשות, וזה ממצא של פרופסור ריפס, שהבאנו בספר, ומנתח אותו דוקטור רוטנברג, פגישות טובות. כן. זה מה שהבאנו פה, הרבה דברים מהזוהר והכל. כן, הסם זה עמלק, הסם, כן, זה טבלה מדהימה. הסם זה עמלק. הסם זה המלאך בשמיים, המלאך של עמלק, שהוא נקרא סם בגלל שעושה לסמות הנקל בעולם. וזה הקשר לשמאל, יש לנו בארץ, נגד השבת, נגד בקדושה. אם כן, בטבלה הזאת מופיעה מילה אסם,
יחד עם המלך, והקליפה של הטבע, למד ולמד טוב, והקליפה של אדום, של המלך הסם, אומר דוקטור רוטנברג, דרך אגב הכל מופיע בספר אחד דברים כנגד האלף שלנו, וגם בפרק אחד, כ"ח. אומר דוקטור רוטנברג, הפגישה הקרובה ביותר בתורה של הסם והמלך. נו, ברור, ברור. טוב, כל כך קשה לקרוא את הדברים האלה, והפעם מתעלמים מזה. כן, בגלל הספק 240, כשישראל באמונה, בעמלק 240. מה החיוב? כל גימרת יש איזה חיוב, מה זה 240? שלילה זה ספק, בעמלק. מה בחיוב? רוח השם. מה זה רוח? 214-26, רק ברוח השם נוכל להילחם נגד המלאק. עכשיו מסתכלים פה על טבלאות, כל טבלה וטבלה זה עולם מלא, לימוד מלא. ישמעאל הנייה, ראש חמאס, לא מופיע בטבלה אחת. כשאמרנו, ישמעאל, פגישה הכי טובה עם חמאס, טוב, כואב הלב, כואב הלב. שרים את כל הדברים האלה, איך מתעלמים מזה, מתעלמים מהמציאות. יש תורה, תורת אמת. תורה שהכל נמצא שם. ממש. עוד צבלה, איי, איי, איי. נסראללה פרס, כן, נסראללה פרס. נסראללה ישמעאל פרס, כן, הדילוג הכי טוב, הפגישה הכי טובה בטבלה הזאת של נסראללה עם ישמעאל, ודאי איסלאם ישמעאל, פגישה הכי טובה עם נסראללה פרס או עם חברים טובים. נסראללה האויב, פגישה הכי טובה. נסראללה טיל, טילים. כן, זה הכל ניתוח מדעי של פרופסור דוקטור רוטנברג. כן, כואב כואב הלב מאוד על מה שקורה, והעיקר שמתעלמים מהתורה של היסוד של עם ישראל, הבלופרינט של הבריאה, מה זה? כבר לפני 800 שנה, הקודם בתורה מביא אותם רבן לבכי, אפשר לראות בראשית, בהתחלה, את הפרקים על הכוכבים ואת זה, מביא בפירוש קודם בתורה, בין שם למה שנה. כמובן רבי שקודבר מביא את זה, הרוקח על התורה מביא את זה, אבולעפיה. טוב, מה נעשה? אנחנו עושים מה שמשה אלבשן אמר לנו, אמר לנו, בדק את הדברים האלה, טוב, זה גם מדענים. מה הלך עם פרופסור איפס, הרי זה לאנשים שחזקו אמונה, אולי זה עשו תשובה ויציל אותנו. השטן חזק, השמאל חזק, היצר חזק. טוב, ממש ממש קשה, קשה לראות את האמת של התורה, איך מתעלמים ממנה. טוב, נו, שהשם יעזור ובאמת נזכה כבר לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן.